אז שהיינו בסנור, אחד הדימויים שנחרט לי בזיכרון, זה באחת ההפגנות הגדולות, אני הייתי בצד אחד של הכפר, וגלב לקח, כאילו הייתה הפגנה על הכביש הראשי, והגלב התחיל לפזר אותה. מה זה לפזר אותה? הג'יפ בא מהר, ואז הקהל ברח. אז אחד המוצלחים מהפלוגה פשוט פתח את הדלתות למעלה, הג'יפ נפתח, יש לו סאנרוף. פתח את הדלתות, הוציא את הרובה, ותוך כדי שהג'יפ הודף אותם אחורה, זאת אומרת, הם רציים, הג'יפ נוסע אחריהם, הוא לא דורס אותם. הוא יכול לתת גז ולדרוס שם את כולם. לא, הוא נוסע בקצב שלהם. מדרדר אותם משם, כמו שאני הייתי עושה עם הפונים כשהייתי ילד. פזר את העדר. ואז יוצא החייל ויורה גומי לתוך הקהל, עם הגב אליו. אז אני בטוח שהוא לא הרג אף אחד, אבל אני מעריך שמישהו יצא משם עם איזה גפה או איזה קטם כחול. זה לא כל כך בסדר.